Stop. Hey. Stop. Hey. Oturun. What? אתה מבין? ואז בסוף, אחרי שעתיים הוא אמר לי, נראה לי זה קצת יותר. אז יש בעצם את זה, וזה הטף. יש לי קשה גם. אין על אנשים פה. איזה יפה הוא. קטלץ'. הוא... קלט היובה. תראי די, אני פה רואים יותר טוב. תראי לפה צלמים כאן. יש פשוט... גדולה. זאת אינג'רה חומה, נכון? דרסלש בואו
לא מוכן. טוב. אני לא רוצה לגעת בידיים, אני עושה הכל הכיוון ככה לעשה. פחות ידיים. טוב. בוכו? בצק? כן. בוכו. תניש. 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 ככל שתעשי כמה פעמים זה כבר יבוא לך בטבעיות הסיבובים. זה המוגוגו. אחרי שאנחנו עושים, הנה, עושה את זה אם יש צורך לתקן חורים. יפה, אוקיי. ואז היא סוגרת את המכסה של המוגוגו. או בדרך כלל תפוס אחד עם השני, פה הוא נשבר לנו. זה הכלי של המחמצת. הפעולה הראשונה שלו היא בעצם הכנה בתוך כל החלק הזה. מכניסים את הבצק, את הקמח, מערבבים, סוגרים עם המכסה, כשהעיניים שלו בעצם נמצאות במצב שרואים אותם. נותנים לזה בין יום-יומיים להיות בחוץ. אחרי שזה בחוץ והמחמצת נשמה כמו שצריך, מסובבים בעצם את זה לפה, ואז הכל סגור לגמרי ואפשר להכניס את זה למקרר, זה נכנס למקרר. פעולה הבאה זה בעצם הכלי מזיגה וערבוב משני, שזה מה שקורה כאן. מה שעם החלק הזה זה בעצם שאני רוצה להכין את הבלילה. אני מוציאה מהמחמצת בעזרת הכף שנמצאת מתחת למעמד, כף. אני מוציאה ומכניסה את זה לתוך הכלי. מחמצת היא כמו משחה, בשביל שהיא תהיה מחומר מה שנקרא דליל יותר, אנחנו מוסיפים איזשהו מים, נניח, ומערבבים עד לבלילה, שהיא בלילה כמו פנקק. שמים את הכף במקומה וסוגרים. זה השלב הראשוני. עכשיו את כל זה אני לוקחת בעצם לחלק הבא, שהוא בעצם המזיגה עצמה למחבת. המחבת מגיע עם בעצם זה שני חלקים שלמים, כרגע לא מודבקים, מרימים את זה מפה דרך המקל. זאת היא הפלטה, מוזגים עם החלק שבו עשינו את הבלילה, מוזגים בצורה ציורית את האינג'רה. האינג'רה בעצם נמצאת כאן. אנחנו סוגרים עם המכסה, הכל כמובן קורה על הגז. וזהו, איך מוציאים? יש איזשהו עוד חלק שאיתו בעצם מכניסים מתחת לאינג'רה, תופסים כזה את האינג'רה, מלבישים אותה על זה ושמים אותה באזור אחר. מה שמאוד חשוב זה שגם יהיה את המצב שמראה את התלייה. מאחורי ככה הפלטה הזאת יש קישוטיות שאת כל זה תולים לקיר. יכול להיות דרך זה ויכול להיות שאני אמצא עוד פתרון אחר, אבל התלייה היא על הקיר, כרגע היא כזאתי. וזהו, אז זה בעצם הסט, זה הכלים. תודה רבה.
ואז תתקרבי לכף. שקצת תראו אותה, כאילו יש לה כזה מין... כזה... מהפרופיל שלה כזה קצת. יואו, משי, בואי. סתם, משי, תקשיבי, אני בא לאסוף אותך מהשער למטה. אולי תוציא לי גם את האוטו.